כשהוא בא לפריז, הוא מקווה שבן גוריון ימשיך את המאבק. אבל בן גוריון כבר החליט, כנראה קיבל אינפורמציה על מה שקורה בארץ. אגב, גם שרטוק לא אוהב את סנה, כי סנה בא במקומו. אשתו כותבת, ואת יכולה למצוא, יש מכתבים שלה אליו, ושם תראי איך היא מדברת על סנה. איך היא מדברת על סנה? בגינוי, כן, שהוא כזה, שהוא מלקק. כן. אגב, יוחנן רטנר מדבר גם כן על סנה, הוא אומר שהוא זיקית. כן, כלומר, כשסנה מנהל את העניינים בהיעדרו של בן גוריון, הוא רוצה לחפש את הקונסנזוס. זה כן. מה שנחוץ לו, כן, כדי שאפשר יהיה לפעול, ולכן הוא לא מנהל עם כל אחד ויכוח, אלא מחפש את האפשרות לסכם, וזה נקרא שהוא לא אדם ישר. אדם ישר תמיד מביא את ספר התפילה שלו, שמחייב אותו ופורס אותו, ושום דבר אחר. לא, סנה הוא דיפלומט במהותו, כן. וכשבן גוריון יהיה נוח להסתייק מסנה, הוא יקבל את דעתו של רטנר, את מבינה? כן. בפריז היה גם מעמד שנקרא סמינר. כלומר, בן גוריון כינס כל מיני אנשים, גם את סנה ועוד אנשים שהיו שם, כן, והציג בעיות. ושם פרץ הוויכוח. והתחיל קרע. סנה אמר שצריך להמר על ברית המועצות. סנה הרי קיבל תפקיד של הנציג פוליטי, כן? והוא נסע לרומניה, שם הוא נפגש עם אדם שידע בדיוק מה הכוונה, והוא שמע ממנו שהסובייטים תומכים בהקמתה של מדינה יהודית. יש כבר ידיעות על זה, כן? אגב, אותו שחנה אפשטיין היה חתום על תזכיר לסטלין, ובו דרישה שיעניקו ליהודים את צפונה של קרים, לכנס את היהודים בתחום המושב, ושם לפתח את הכל. ובכן, שחנה אפשטיין, איציק פפר ומיכואל, הגישו את התזכיר איפשהו בסוף 43, ראשית 44, כן? סטלין גנס את כל העניין, ובקיץ של 44 הוא שלח את קגנוביץ' להסביר להם שזה לא בא בחשבון. וסטלין למעשה החליט על פלסטינה, כי שחנה אפשטיין כותב בעיתון שלו, ברור ששום אדם שמחשבתו נורמלית והוא אוהב חירות, לא יכול להתייצף נגד זה שהיהודים בפלסטינה יוסיפו וימשיכו באורח חופשי ועל יסודות ממלכתיותם הריבונית לפתח את ביתם, אשר הם כוננו ביגיעתם היוצרת והקשה. זוהי זכותם המוחלטת כקולקטיב המאוחד בשותפות אינטרסים ומטרות. זה בעיתון היהודי, אייניקייט. זה מופיע ברביעי בנובמבר 1944. בלשון אחרת, ברור לגמרי שמי שקורא וסנק לבטח קרא את אייניקייט, כן, כי הוא הגיע הנה, יכול היה להבין שזאת הכוונה. כלומר, סטלין מתנגד לקרים, אבל הוא תומך בארץ ישראל. ואני כבר אמרתי לך, שלו בעיית פלסטינה הייתה עולה לדיון בינלאומי, באיזשהו פורום, בחייף בינלאומי, האום, למשל, כבר בסוף 45 או בראשית 46, יהודי ברית המועצות היו נוהרים לארץ. בראשית 46, הציבור הסובייטי רצה שהיהודים יצאו. הרי אותם יהודים שרצו לחזור לאוקראינה, רצחו אותם במקום. כלומר, הרעיון שהיהודים לא צריכים לחזור, היה רעיון מקובל על הקהל. הוא אהד את זה, כמו בפולין. אבל ב-47, כבר הדברים, קודם כל, היהודים התרכזו בערים גדולות. ואז מתחילות השאלות, למה רק היהודים יכולים לצאת? הרי גם אנחנו רוצים לצאת. וסטלין מבין את זה.
תשימי לב שסטלין תומך ביציאתם של היהודים מכל ארצות הלוויין. למשל, הקומוניסטים היהודים בבולגריה רוצים שהיהודים יישארו, ואילו דימיטרוף אומר, צריך לאפשר ליהודים לצאת, שהוא כאילו המזכיר של הקומינטרן, כן? אבל הוא יושב במוסקווה והוא כמובן נמצא גם בבולגריה, והוא טוען את הטענות האלה. בפולין יש נטייה לאפשר ליהודים לצאת. עצם הדבר שהפולנים מקיימים את ההסתדרות הציונית ואת המוסדות הציוניים, הם עושים את זה כדי שיהיה מי שידאג שהיהודים ירצו לצאת וייצאו, וסטלין לא מתנגד לזה. אנחנו יודעים שהייתה לו גם כוונה לגרש את היהודים מרוסיה האירופית, לדאוג שהם יעברו לסיביר. יש איזו תיאוריה שהוא רצה לאסור את כל יהודי מוסקווה או משהו? כן, ולשלוח אותם. חושוף מדבר על זה, שסטלין אמר להם שכל אחד צריך לעמוד בראש איזו יחידה כזאת פורעת, שתתחיל לפרוע ביהודים במוסקווה, ואז היהודים יבקשו לצאת, כן, לברוח, והשלטון יאמר להם, הנה, הרכבות עומדות. לסיביר. כן. אנחנו יודעים שבסוף 47, ראשית 48, סנה פורש מהנהלת הסוכנות, הוא היה גם בקונגרס האחרון, הקונגרס הציוני, ביחסים בינו לבין בן גוריון, ולמעשה מהמר על המפלגה החדשה שהיא תיקרא מפ"ם. אנשי אחדות העבודה פרסו את כנפיהם עליו, כלומר הם קירבו אותו, והוא הלך ברצון. ושם צמח גם הרעיון לאחד את כל המפלגות, מפלגות השמאל, כלומר אחדות העבודה, לרבות הקיבוץ המאוחד, כן? מפלגת השומר הצעיר, לרבות הקיבוץ הארצי, ופועלי ציון שמאל. לאחד את המפלגות האלה וליצור מפלגה אחת. אני חושב שזאת הייתה טעותו הגדולה של סנה, כי הוא כמובן היה צמא לעורף פוליטי. והוא חשב שהמפלגות האלה יכולות להיות עורף פוליטי שלו. הוא לבטח לא חשב שהוא יהיה איזה איש מספר 4 או מספר 5 במפלגה הזאת, אלא שהוא יציבו אותו במקום שמגיע לו, כן? לגבי זה לא, אין לי כל ספק. הוא חשב שזה מגיע לו, שיציבו אותו. אבל זאת לא הייתה מפלגה, זה היה מערך. כלומר, הידברות של שני גופים, כי גוף אחד היה גוף חסר כוח, כן? למשל, פעלי ציון שמאל, היו מפלגה קטנה מאוד, אבל שני הגופים הגדולים זה היו אחדות העבודה והשומר הצעיר. שני הגופים האלה לא התמזגו. יערי דאג לקיבוץ הארצי, וטבנקין דאג לקיבוץ המאוחד. וגם טבנקין וגם יערי ראו בחשש ובחשד את התנהלותו של סנה. כי סנה כבש ביד, הייתה לו השפעה גדולה מאוד, הרי הוא היה נועם בחסד. היה אדם מאורגן בצורה בלתי רגילה. ההרצאות שלו, זאת הייתה שירה שלא שומעים אותה לעתים קרובות, כן? זה היה אדם חריזמטי ביותר. הוא עורך של העיתון. העיתון נקרא המשמר. המשמר או על המשמר? כן, הוא מייסד את העיתון לשם על המשמר. כן, זה היה בפולין. זה גם היה בפולין, כן. סנלו הבין ש... האוהדים שלו בקיבוץ הארצי הם אנשים מטופלים על ידי משפחות, ולעזוב את הקיבוץ וללכת, זה לא פשוט. בנוסף על כך, הם חשבו שהם
שמגיע להם, אבל הקיבוץ אין לו שום מחויבות לגביהם. זאת יכולה להיות רק נדיבות שלו. הנה, אני הייתי בקיבוץ גן שמואל והתפעלתי מסרה, וכשגירשו אותי, אני הייתי בקיבוץ 14 שנים. לא מגיע לי שום דבר. אני ביקשתי שיאפשרו לקבור אותי בבוא היום. אז הם אמרו שאין מקום. אין מקום. גירשו אותך? כן. מהקיבוץ? מהקיבוץ. בעבור סנאיזם, כן. בגלל תמיכתך בסנא. כן, לא, בגלל זה שאני כבר הצבעתי לרשימה של מקי. כן, ולא העלמתי את זה. היו עוד כאלה שהצביעו, אבל הם העלימו. הקיבוץ קיבל את זה שהם העלימו, והוא לא התחקה אחריהם. אבל אגב, כדי לגרש אותי בא חזן, והוא פיקח על התהליך. הבעיה היא, מה הוא יודע על הקורא ברוסיה? היה פה אדם בשם הרש סמולר, אולי שמעת את השם. לא. הוא היה מנהיגם של הקומוניסטים היהודים בפולין החדשה, כן? פולין העממית. והוא בא, הוא גורש משם ובא לארץ. והוא סיפר לי שכשגמרו לערוך את הנאום של גרומיקו, סטלין אמר, נו תראו איזה ציוני טוב אני. באותו זמן התחיל קמפיין נגד הקוסמופוליטים. והקוסמופוליטים זה יהודים, במפורש, כן? כן. זה אנשים חסרי מולדת, שאין להם שום יחס, גם אם הם אומרים על עצמם שהם רוסים, אין להם יחס ללאומיות הרוסית. זה מהם והלאה, כן? הם קוסמופוליטים. ויש תיאור ברוסיה של האינטליגנציה, כלומר, מגרשים, עורכי עיתון, כתבים, יש תהליך מאוד לא סימפטי. כלומר, סטלין פועל פעולה כפולה. מצד אחד הוא תומך בקמקמת מדינה יהודית, בצד שני הוא רוצה בסופו של דבר להכריח את היהודים הסובייטים להתבולל. כלומר, הוא מחסל את הוועד האנטי-פשיסטי, כן? הוא הורס את התיאטרון כי הוא הורג את ליכולץ, כן? אם כי תשימי לב שגם בימיו של חושב הם סופרים את היהודים כיהודים והם אומרים שחלקם של היהודים במוסדות צריך להיות על פי אחוזם באוכלוסייה. אחוזם באוכלוסייה הוא קטן, לכן גם במוסדות. לכן יש סגן שר אחד יהודי בכל הממשלה הסובייטית. גם באוניברסיטאות הם עשו את זה? כן, גם באוניברסיטאות. כשהיה משפט סלנסקי, ובמשפט הזה היה מעורף מרדכי אורן, שנעצר גם, והוא נמנה על השמאל, ומה שנאמר עליו, זה נשתמע כי מגנה את הקיבוץ הארצי. הקיבוץ הארצי נעמד על רגליו וזעק. סנה אמר, זה משפט סוציאליסטי, שאי אפשר שלא לכבד משפט סוציאליסטי. אני חושב שהאמירה הזאת הייתה אמירה אומללה, אומללה. כן, ואני רוצה לציין שוב עוד משהו. הרי סטלין מת במרץ על 53, ומיד אחרי מותו התחיל בריה בתהליך של רהביליטציה, כלומר של שחרור, של למשל קודם כל שחרר את כל הרופאים, והודיע בעיתונות, שזאת הייתה פבריקציה, כלומר, פברוק של השמות. וכל העם פרסם את ההודעה הזאת, ועל המשמר פרסם את ההודעה הזאת. וכל בר דעת צריך היה להבין שזה אומר לא רק על המשפט הזה, אלא על כל המשפטים שהיו שם. ואיך זה קרה שהוא לא הבין, שהוא לא אמר את זה? אין לי תשובה על כך. הרי בריה גם הודיע שרצחו את
מיכאלס, לא שהוא נהרג בתאונה, אלא רצחו אותו. נכון שזה לא התפרסם בפראבדה, אבל זה היה ידוע. אני חושב שהמנהיגים שמעו את זה. אחר כך באה ועידה 20, וחושצ'וב סיפר סיפור ארוך על מאסף של סטלין. ואז הוא גם סיפר שכל המשפטים היו משפטים של שלושה שיושבים בחדר סגור, לא רואים את הנאשם, ומחליטים מה לעשות איתו על פי הוראות שקיבלו. וזה נקרא שיש משפט סוציאליסטי. הרי לכל הנאשמים במשפט סלנסקי אמרו שאם הם יודו אז יקבלו מאסר, אבל מי קיים את זה? וההוראות היו הוראות של סטלין, ולא כל ספק, כי הצ'כים לבדם לא היו מחליטים החלטות כאלה. אני זוכר שאחרי ועידה 20 היה זעזוע בלתי רגיל. היה ברור שיש פה פשעים בלתי רגילים. ולמעשה ברוסיה התחיל כבר תהליך של הרהביליטציה. אומנם מיד זקפו את זה לכך שהמשטר הזה מתקן את עצמו. היה לי חבר טוב, שמו היה מישקה לוין. הוא היה פרופסור להיסטוריה באוניברסיטה של פנסילבניה. ואנחנו יחד הלכנו אחרי סנה. אחרי הוועידה 20, אנחנו הודענו שאנחנו רוצים לפרוש. ואז סנה ביקש לבוא לדבר איתנו. אז הוא אמר, חושצ'וב הוא אדם לא נבון. כלומר, אני הייתי עושה את זה אחרת. ואנחנו שנינו לא קיבלנו את זה. אני רוצה לומר לך שבמפלגה הייתה מהומה ממש. המון אנשים, יהודים פרשו, כי על האנטישמיות כתבו כל הזמן, על הקמפיין נגד הקוסמופוליטים. ובכן, אני חושב שסנה צריך היה לדעת. סנה צריך היה לדעת. אבל אני חושב שהוא נתפס להנחה שהיחסים בין רוסיה לבין אמריקה מובילים למלחמה שלישית. ושבמלחמה השלישית הזאת, כנראה הסובייטים לא יושבדו, להפך, השפעתם תגדל ותהיה איזו חלוקה חדשה של העולם. ובאותה חלוקה המזרח התיכון יהיה בנחלתם של הסובייטים. ואז מדינת ישראל צריכה להסתדר במסגרת הסובייטית. וכדי שתוכל להסתדר במסגרת הסובייטית, היא צריכה להיות ניטרלית וצריכה לכבד מפלגות שתומכות, יש להן אוריינטציה על ברית המועצות. זאת אומרת, הוא ידע מה סטלין עושה לדעתך, אבל לאנשים שתמכו בו בקו הזה בעקבותיו, כמוך למשל, הוא לא כל כך גילה. לא, הוא, זאת אומרת, גם אנחנו הבנו את הדבר הזה, כן? שזאת היא הבעיה, כן? אם את לוקחת כעת את החוברת הזאת, שהרי את זה הוא כתב כדי להתקבל למפלגה. אז הוא פה כותב דברים שמשקצים את ההסתדרות הציונית, את הרעיון הציוני, שזה משרתי האימפריאליזם הבריטי, קולוניאליזם וכו' וכו'. אבל הוא מדבר על כך, שזה כבר כתוב כי שם קיימת מדינה, שהמדינה תפקידה לקלוט, לבנות, לדאוג לבריאות. כלומר, התפקידים של המדינה, והרי זאת היא הציונות, זאת היא הציונות. הרצל הקים את ההסתדרות הציונית כדי להקים מדינה, והמדינה הופכת למי שפותרת את הבעיה היהודית, כלומר, קולטת את היהודים, בונה בשבילם, מפתחת וכו' וכו'. בלשון אחרת, כפי שהוא אמר את זה בצוואתו, אני לא בגדתי. אני אמרתי, אני שירתתי, רציתי לשרת את צורכי העם היהודי רק בדרך אחרת, מתוך שהבנתי שכך צריך לעשות. מה שהוא לא עשה בווידוי שלו, או בתקופה שהוא, כשהוא כבר הבין יפה מאוד שרוסיה היא אנטישמית, הוא היה צריך לכתוב על זה, הוא היה צריך להגיד כמה מילים טובות על התנועה הציונית, זה לא להשאיר
את הנוסח המשקץ הזה.